מה קורה חברים? אתם בערוץ חמסין, ערוץ שמביא רק מוצרים עזויים מהסין. והיום אנחנו נעשה סרטון על הפינה טנסטוק. נכון, כמו שאתם מכירים אותה, אני הולך אחד מהסניפים של סטוקים, קונה ב-10 שקל מוצרים, ואנחנו ביחד רואים את האיכות שלהם, ואני ממליץ על המוצרים, או לא ממליץ על המוצרים, אוקיי? ואני רציתי להגיד תודה רבה לכולם, מי שהצביע בסרטון שעבר על הקאקרים נגד זבלונים. אני רוצה להכריז על הזוכים שהם תכלס הזבלונים, הם הגיעו לממש ממש כמות אדירה, 82% נגד 18% של הקאקרים, אז ממש הופתעתי שכולם אוהבים כל כך זבלונים, סבבה. אז אני פעם הבאה אני יודע שזבלונים הם הכי אוהבים בארץ, אוקיי? אם אתם לא רוצים לפספס סרטונים חדשים ותמיד תרצו להיות מעודכנים במוצרים שאני מביא מסין, אז בבקשה, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון. אני יודע שלא כל אחד מקבל התראה על הסרטון החדש שיוצא, אז תיכנסו מדי פעם לערוץ, תסתכלו, אולי באמת יצא סרטון חדש ואתם פספסתם אותו או שלא קיבלתם התראה בכלל. ותגובות טובות עם הרבה לייקים מגיעות לסרטון שלי. אז יאללה, בואו נפתח מוצרים של טנסטוק. אוקיי, ואני הייתי כרגיל בסניף של מקסטוק בפתח תקווה, קניתי מלא דברים ב-2.5 שקל. האמת, היה שם כל מיני בחירה, אז אמרתי, וואלה, יש מיני סקייבורד, מיני אופניים, מיני אופנוע ומיני גולף. אמרתי, אז נעשה כזה מיני סקירה, סתם, נעשה סקירה תקינה, אבל על הדברים קטנים, אוקיי? אני יודע שלכל אחת יש, זה נקרא פינגרבורד, זה נקרא פינגרבייק, וזה גם פינגר משהו. אוקיי, אז בטוח יש אנשים שאוהבים לעשות את הדברים האלו, סבבה. אז יאללה, בוא נראה אם שווה בכלל לקנות. כמו שאתם רואים, 2.5 שקל, 2.5 שקל, זה 3 וזה 2.5 שקל. אז אני לא יודע למה זה יותר מ... בוא נגיד את זה. למה ב-50 אגורות? אז קצת חרקתי ב-50 אגורות. אז לא נורא, לפחות אנחנו נראה את המוצרים. אוקיי, מה אתם אומרים, מה נפתח ראשון? יאללה, בוא נפתח ראשון. דרך אגב, הסינגר בורט הזה היה לי ב... הסרטון הכי ראשון שעשיתי בערוץ, וחשבתי שזה דבר מיותר ואף אחד לא משחק כזה, ומתברר שיש קהילה שלמה של אנשים שמשחקים עם זה. ממש ראיתי סרטונים, ראיתי תחרויות של זה, אמרתי וואי וואי, אז זה מוצר ממש מגניב. אוקיי, אז בוא נתחיל ממנו, סבבה. זה נשים בצד שלא יפריע לנו בפתיחה מפה, ונתחיל מהפינגרבורד. אוקיי, מה יש לנו פה? שתי גלגלים שאפשר להחליף, כנראה הם נשחקים או נשברים מהכל מיני דברים שאנחנו עושים. מברק, שתי ברגים, גלגלים ושתי פינגרבורדים, כל מיני בצבע. יאללה, בואו נפתח נראה אותם. חלקי חילוף נשים בצד, הגלגלים הם גלגלי פלסטיק. זה דווקא לא מסתובב, לא יודע למה, או שהם לא אמורים גם להסתובב. הם מסתובבים ככה, הם לא מסתובבים אחד אחת, הם מסתובבים בכל ביחד, כי על הציר. אוקיי, הבנתי. סבבה, ויש את מברק. טוב, סבבה, זה נשים, אין מה לראות על זה, ואנחנו נראה את הפינגרבורדים עצמם. זה נשים בצד, כמו שאתם רואים, 2.5 שקל. כל מיני דברים אפשר לעשות, ככה ודברים כאלו. לעבור כל מיני מכשולים, נכון? ממש מגניב. אוקיי, סבבה, יאללה. אז הראשון שיש לנו, תסתכלו, כמו באמת, כמו מאמיתי כזה, מדבקות ו... הגלגלים על הציר מסתובבים. כן, גם את השני, הנה אפשר פה כנראה זה לפתוח ולהחליף. הנה יש פה גולגולת, זה כאילו כזה שלט כזה, מסכין כזה עצבני. שתי בורדים שונים, אז זה בטוח יש להם שם. אם אתם מכירים איך קוראים להם בדיוק במציאות, אז תרשמו בבקשה בתגובה, שאני אדע גם, גם עם הנה גולגולת פה כזאת. בואו נראה איך זה טס, אפשר ככה לעשות וכל מיני מכשולים לעבור, קפיצות, כן. נושא לא כל כך טוב, כי אני רואה שהגלגלים מסובבים, אבל לא כל כך טוב במשטח כזה. אוקיי, טוב, זה נשים פה בצד, יאללה. אתם יודעים מה? בואו נפתח אופניים. בואו נראה מקרוב מה יש באופניים. באופניים יש גלגלים לתחלופה, אם מישהו רוצה לעשות ג'אנט לבן במקום האדום, והצמיג הוא אדום פה, וזה הצמיג שחור, אפשר תמיד לפרק. ו... הנה גם יש פידלות פה, יפה. ואין פה פידלות, פה סטנד עמידה, יפה.
אז הוא אומר, למה זה יותר יקר? אז כנראה צריך גם יש הרכבה וגם דברים נוספים. יש, אוקיי, אז בואו נפתח, יאללה. איזה בימיק זה. ובואו נרכיב את הפידליות כמובן. הופה, הנה תראו. תראה מה זה. מסובב פידליה וזה כן מסתובב. באמת דבר יפה, אבל יש גם סטנד בשבילו. כנראה כדי להעמיד. מה להעמיד? גלגל הקדמי. בוא נעמיד אותו. הנה, ככה, תראו. וג'אנטים. יש גם בייק לוק, זה כאילו שלא יגניבו אותו. ופינגר גלוב, אז כאילו על האצבעות לשים כפפות. אבל לא היה לנו פה את זה. כנראה יש כאלו חבילות שיש להם את זה. לי לא היה. אוקיי? יאללה, סבבה, תראו. זה הג'אנטים, ככה הוא עומד. אם מסתובב לפה לשם, זה אפשר גם להוריד. נשים פה. נמשיך. ונפתח, אני יודע, מיני סט. נפתח גולף. בואו נראה, יש לנו פה את הדגל. 4 כדורים. מקל או עלת גולף? לא, עלת בייסבול, אבל זה נראה לי מקל גולף. יכול להיות. אוקיי, זה כאילו כנראה אחור. זה, איפה אני מכניס את זה? אהה. שמים על זה כדור. ו... דופק? תראו מה זה, פגעתי מפעם ראשונה. יפה, איזה... הופ, לא פגעת, אתם רואים? ואז מתחילים... אבל בטוח לא משחקים את זה בשולחן, עדיף לשחק עם זה על הרצפה. בואו נעשה עוד. הנה פגעתי, עם זה ביחד, אוקיי. לא כל כך מצליח לשחק בגולף, אבל בשביל 2.5 שקל, אלא אולי די מגניב לשחק עם זה. אוקיי, אז כל מי שאוהב לשחק גולף, זה המוצר, אבל אני הוא יותר אוהב כאלו דברים קטנים. ונעבור למוצר הרביעי שלנו להיום, זה מוצר אופנוע. תסתכלו מה יש לנו פה, הנה גלגל אחד כבר נפל, זה נגלה פה. גם אפשר להחליף, הנה, ג'אנטים אחרים או לא אותו ג'אנטים? לא, הג'אנטים אותו ג'אנטים, לא יודע איך אפשר לשחק עם זה כדי לשבור את הג'אנט, אבל בשביל צמיגים, הצמיגים פה צבע אחר, אם אתם רוצים לעשות צמיגים בצבע אחר, שמים פשוט על הג'אנט הזה, או שמחליפים בג'אנטים על הידו עצמם. וכמובן יש פה את המברג הקטן, וזהו, וכל זה עולה 2.5 שקל. יאללה, בוא נפתח נראה. מה יש לנו באופנוע? באופנוע מספר 12, הכל עשו מפלסטיק. הכל מפלסטיק. גלגלים מסתובבים, תסתכלו, יש פה קפיץ שמקפיץ לכם את הגלגל, כאילו אם אתם נוסעים, זו פשוט, הופה, זו בקפיצה. ויש פה רגלית קטנה שאפשר להעמיד את האופנוע. הצמיגים פה הם בעיות, אז הם לא כל כך מסתובבים, נכון? כי הם ממש דקות וצריך ממש ללחוץ על זה כדי שזה ירוץ, אוקיי? טוב, סבבה, מה אני יכול להגיד? המוצר די מגניב, נשים אותו גם פה, תסתכלו. אוקיי חברים, מה היה לנו? בורדים, שתי חתיכות מגיעות עם הצירים ספרים, אפשר להחליף אותם עם המברק, עשוי די יפה, אבל גלגלים לא כל כך מסתובבים, אז בשביל התחלה, לפני שאתם קונים פינגר בורד אמיתי, אז כן, זה שווה, תאמן על זה, ואפשר לזרוק אותו בלי פחד, כי זה 2.5 שקל, זה כלום כסף. הדבר השני, יש לנו את הפנאי ספורט שממש התלהבתי ממנו, איתו עולה גם פידלות, גם אפשר להחליף מגנזיום, צמיגים בצבע אחר, גם פידלות מסובבות, הכל פה זז, אפשר הכל לפרק, להרכיב, איך שאתם זה גם יש עמידה וגם יש חבילות שהם לא רק את זה הולך, יש גם כל מיני כפפות לאצבעות, כל מיני דברים ממש מגניבים. מיני גולף, לשחק פעם פעמיים, אני לא חושב שזה כל כך מצליח, אבל אתם יודעים, לא על השולחן לשחק, כי בשולחן אם אתם עוד נותנים אחת זה אף תמיד, אז עדיף לשחק את זה על הרצפה. גם 2.5 שקל עלה, ופנוע ספורט שיש לו רגלית שאפשר להעמיד אותה, זה כן, יש לו קפיץ, אפשר לעשות גם כל מיני טריקים עם הידיים, אבל גלגלים מסתובבים ממש רע. ממש קשה גם, ועד שאתה מוציא את זה, אז אתה יכול גם לשבור, בגלל זה נראה לי זה גם מגיע עם הגלגלי ספייר. אוקיי חברים, אז זהו, כל מוצרים האלו אני קניתי במקסטוק, סניף פתח תקווה, אז הם עדיין נמכרים שם.
בטוח בסניפים אחרים בארץ גם מוכרים את זה בשל, של מקסטוק, אז מי שרוצה בבקשה יכולים ללכת לשם לקנות, אם אהבתם. אם לא אהבתם אז אל תקנו, זה, את יודעת, אתם יודעים, זה בחירה שלכם, אז אני רק אמרתי מה טוב מה לא טוב. סבבה? ובכללי, אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, ככה תהיו תמיד מותקנים בסרטונים חדשים שאני מוציא. שתפו את הסרטון לכמה שיותר חברים שאוהבים דברים כאלו, אולי הם באמת חיפשו את זה ולא ידעו אם שווה לקנות, לא שווה לקנות. הנה בבקשה, עשינו סקירה ממש טובה כדי לדעת אם שווה או לא שווה. אוקיי? וכמובן ספרו על הערוץ שלי למלא אנשים, תגידו שיש בחור כזה חמסין, הוא עושה כל מיני סקירות על המוצרים מסין, אז יאללה, שגם ייכנסו, גם ירשמו וגם יעשו לייקים. אוקיי, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו עליי. ביי ביי!